זה כבר מזמן לא אירוע נקודתי. הניסיונות להוציא פיגוע תופת באמצעות מחבלים מתאבדים ומכוניות ממולכדות הפכו להתראה חמה ביותר על שולחן מערכת הביטחון. הבוקר פיגוע ירי קטלני ליד חברון שבו שלושה שוטרים נרצחים בזמן שחוליית הטרור נמלטה מהמקום. אזרחי ישראל, אנחנו נלחמים בכל החזיתות באויב אכזר שרוצה לרצוח את כולנו. רק הבוקר הוא רצח שלושה שוטרים בחברון. רעייתי ואני שולחים תנחומים מעומק ליבנו למשפחותיהם. כבר ביום שבת בבוקר, אחרי לילה שבו נרשמו שני אירועים חמורים של מכוניות תופת, האחת בצומת הגוש, השנייה בקרמי צור, היו מי ששאלו בפיקוד המרכז האם נכון להסיט כוחות ממבצע מחנות קיץ או להמשיך באותו לחץ התקפי במטרה לסכל עוד ניסיונות פיגועים. הרמטכ"ל הרצי הלוי הגיע במוצאי שבת וקיים הערכת מצב בשטח. אין לנו שום כוונה לתת לטרור באיו"ש להרים את הראש, ולכן היוזמה לעבור עיר עיר, מחנה פליטים מחנה פליטים, עם מודיעין מצוין, עם יכולות מבצעיות טובות מאוד. אנחנו בדרך הזו נגן על אזרחי ישראל. בפיקוד המרכז ובשב"כ עדיין מתחקרים את הפיגועים. מוצאים קשר בין שתי המכוניות. אתמול הוטל צו איסור פרסום על פרטי החקירה במטרה להגיע לתשתית שעומדת מאחורי החוליות ולתפוס את מי שעומד מאחורי המימון, גיוס המחבלים, בניית המטען ושליחתם לשטח. בינתיים המבצע נמשך ביתר סט, ומאז אתמול יש לא מעט הישגים בשטח. לוחמי צה"ל באמצעות דחפורים קודשים בתים במחנה הפליטים ג'נין, ומעת לעת מתגלים ומתפוצצים מטענים שנטמעו בקרקע. אלו הם הנתונים של המבצע עד הערב. חוסלו 26 מחבלים, נעצרו יותר מ-30 מבוקשים, הוחרמו אמצעי לחימה רבים, והושמדו עשרות זירות מטענים. כעת הדילמה הגדולה במערכת הביטחון היא האם לעצור לרגע את המבצע לצורך הרגעת השטח באמצעות נוכחות צבאית בצירים או לחלק את הקשב בין הגברת הנוכחות להמשך הקטישה במחנות הפליטים.